זאת העיר עזה, אלה מחנות המרכז והמואסי, האוכלוסייה הפלסטינית נמצאת בשני המקומות האלה. מרכז הכובד, העיר עזה, שם המפקדות, שם המפקדים, שם התשתיות, משם החמאס שולט. ובראשם בירת הטרור, העיר עזה. אני רוצה להראות לכם את זה על המפה. צה"ל שולט בכל השטח הצהוב, זה אומנם סכמטי, אבל זה מתאר די במדויק את מה שקורה בשטח. זאת העיר עזה, אלה מחנות המרכז והמואסי, האוכלוסייה הפלסטינית נמצאת בשני המקומות האלה. מרכז הכובד, העיר עזה, שם המפקדות, שם המפקדים, שם התשתיות, משם החמאס שולט. בנוסף, הקבינט קבע 5 עקרונות לסיום המלחמה. 1. פירוק החמאס מנשקו. 2. השבת כלל החטופים, החיים והחללים כאחד. 3. פירוז הרצועה. פירוז הרצועה זה שונה מפירוק החמאס מנשקו, כי זה אומר למנוע אפשרות לייצר כלי נשק, וגם למנוע אפשרות להבריח כלי נשק לתוך הרצועה. 4. שליטה ביטחונית ישראלית ברצועת עזה. 5. ממשל אזרחי חלופי שאינו חמאס ואינו רש"פ, כלומר, אינו מחנך את ילדיו לטרור, אינו מממן טרור ואינו מחולל טרור. ממשל שיחיה בשלום ממדינת ישראל. צה"ל יאפשר לאוכלוסייה בעיר עזה להתפנות מאזורי הלחימה, כפי שעשינו בהצלחה בח'אן יונס, ברפיח, לאחרונה גם בדיר אל-בלח. אנחנו נאפשר לאזרחים מסדרון יציאה מסודר ובטוח, וסיוע הומניטרי מחוץ לאזורי הלחימה. אחרי חודשים של משא ומתן עקר, התברר בוודאות שהחמאס פשוט לא מעוניין בעסקה. החמאס דבק בסרבנותו. הוא העלה תנאים בלתי אפשריים, לא רק לדעתנו, גם לדעת ארצות הברית. מהם התנאים האלה? הם כוללים בין השאר נסיגה מוחלטת מהרצועה, כולל מציר פילדלפי, מה שיאפשר הברחה חופשית של נשק, שחרור מחבלי נוח'בות, את המפלצות האלה, דרישה לערבויות בינלאומיות כובלות שלא יאפשרו לצה"ל לחזור ללחימה. אלה תנאי כניעה שאף ממשלה אחראית לא תסכים לקבל. בוודאי שאני לא אסכים לקבל אותם. החמאס הוליך אותנו שולל, ולכן השתכנעתי שהדרך היחידה להשיב את כל חטופינו היא הכרעת החמאס. עכשיו, בקבינט עלתה גם חלופה של עמידה במקום, תוך כיתור מעוזי החמאס, אלה שנותרו, וביצוע פשיטות. לאחר דיון מעמיק, סבר רוב מוחלט של חברי הקבינט, שבדרך זו לא נשיג לא את ההכרעה, ולא את השבת חטופינו. אני מזכיר לכם שבתחילת המלחמה היה גורם ביטחוני בכיר ביותר שאמר לנו, צריכים להתרגל לרעיון שלא נחזיר אפילו חטוף אחד חי, אפילו אחד. אני סברתי אחרת, ואכן בדרך שהובלתי, שחררנו עד כה את רוב חטופינו, 205 מתוך 255, מהם 148 בחיים. אנחנו מחויבים להשיב את 20 החטופים החיים שנותרו, ואת 30 החטופים שאינם בחיים, שנמצאים בעזה. רעייתי ואני מקיימים קשר רצוף עם משפחות החטופים. אנחנו רואים את סבלם, אנחנו חשים את סבלם, וזה נוגע לליבנו, זה קורע את הלב. אני נחוש להחזיר את כולם. אזרחי ישראל, אנחנו בצומת דרכים היסטורי. יממה אחרי הטבח של 7 באוקטובר, אמרתי, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים יחד. שברנו את הציר האיראני. בלבנון, חיזבאללה הוקע, והממשלה החדשה פועלת לפרקו מנשקו. בסוריה, אסד נפל. תפסנו את כתר החרמון, ואנחנו פועלים לפרז את האזור מעבר לגבול, ואנחנו מגנים על אחינו הדרוזים מפני שחיטה. באיראן סיכלנו 2 איומים קיומיים, איום הגרעין הקיומי ואיום הטילים הבליסטיים הקיומיים. זהו הישג היסטורי, הישג שמנסים לטשטש אותו, כאילו הצלת חייהם של 10 מיליון אזרחים, והצלת חייה של מדינת ישראל לדורות, הבטחת עתידנו לדורות, זה עניין של מה בכך. אני אומר לכם דבר פשוט, כל זה נעשה למרות הלחצים הכבירים, מבית ומן החוץ,
לחצים לעצור את המלחמה, לחצים עוד לפני שנכנסנו לרפיח. אם הייתי נכנע ללחצים האלה, סינואר והנייה היו עדיין שולטים בעזה, נסראללה בלבנון, אסד בסוריה, ואיראן היום הייתה דוהרת לגרעין. הייתה דוהרת לגרעין ולייצור 20,000 טילים בליסטיים. שני הדברים האלה הם מסכנים את קיומנו. עכשיו, גם בעזה השגנו הישגים גדולים. השגנו שליטה על רוב השטח, חיסלנו מפקדים וטרוריסטים רבים, והרסנו יכולות ייצור ושיגור של רקטות. חמאס נדחק לשני מעוזיו האחרונים שהראיתי, אבל אני חייב גם להגיד את האמת. הניצחון טרם מושלם. חיסול חמאס הוא תנאי לביטחון ישראל ולעתידנו. לא נוכל להסתכל לילדינו בעיניים ולהשאיר את מבצעי הטבח על כנם מאחורי הגדר במרחק של מטרים ספורים מיישובנו. המבחן כעת הוא גורלי. כוח הרצון שלנו לחסל את מבקשי נפשנו מול כוח הרצון שלהם להשמיד אותנו. אני נחוש לסיים את המלחמה בניצחון שלנו. ודווקא משום שאני מודע למאמץ הגדול של משרתי המילואים, אני מבקש לסיים את המלחמה מהר ככל האפשר. ולכן הנחיתי את צה"ל לצמצם את לוחות הזמנים להשתלטות על העיר עזה. אני כמובן שומע את השיח באולפנים שנועד לרפות את ידינו. מה הם אומרים לנו? אין ברירה. צריך להיכנע לחמאס. ואני אומר, אין ברירה. צריך להכריע את החמאס. אני לא מתכוון להנציח את החמאס, אני מתכוון לנצח את החמאס. אני נפעם מגבורת לוחמינו ומגבורת אזרחינו. אני שומע את החיילים בשטח, אני שומע את האזרחים יום יום. אני רוצה לקרוא לכם פתק שקיבלתי מאשת חייל מילואים שבעלה כתב לי אתמול. גדוד 9220, זה גדוד מילואים, מבקש למסור. אנחנו מאוד חזקים בשביל לנצח. אין חולשה, ויש לנו מוטיבציה, ויש לנו יכולת לעשות את כל כמות המילואים להכריע. והיום שוחחתי עם מוהד, קצין בגולני, גיבור ישראל שאיבד את שתי רגליו בעזה לפני כמה שבועות. הוא אמר לי, אני מדבר בשמי וגם בשם חבריי לנשק. ראש הממשלה, לך עד הסוף. אי אפשר להשאיר את המפלצות הללו, החלאות הללו שם. אם יכולתי, הייתי חוזר להילחם. ראש הממשלה, תמשיך להילחם עד הסוף, עד הניצחון. לשם בדיוק אנחנו הולכים. בעזרת השם נעשה, ובעזרת השם נצליח. שאלות? מוטי קסטלר, ערוץ 14. ערב טוב אדוני ראש הממשלה. אנחנו עדים מתחילת המערכה לקמפיין נרחב חד צדדי בגיבוי מסיבי של ערוצי התעמולה שמעדיף את הרגש על פני השכל. נראה לפחות לציבור בוחריך שיריביך עשו שימוש מדויק בתורת הלחץ של ז'בוטינסקי, שאתה בספרך הזהרת מההשלכות של לחץ כזה כשהוא מופעל נגדך. האם יכול להיות שהעובדה שאנחנו רואים פעם אחר פעם פעולות חלקיות ברצועה ודחיפה שוב ושוב לעסקה במקום להכרעה מוחצת גם במרכבות גדעון וגם במבצע הנוכחי, זה תולדה של הלחץ המטורף הבלתי נתפס כמעט שמופעל עליך? והאם יכול להיות שאחרי תחילת המבצע תעצור שוב במידה וחמאס יציע עסקה חלקית? סליחה, רק... לשאלה שלך, את המלחמה הזאת אנחנו מנהלים בשום שכל. קודם כל קבענו שאנחנו רוצים לשחרר את רוב החטופים וגם להכות בחמאס, בסופו של דבר להכריע אותו. וזה מה שעשינו, צעד אחר צעד. זה נכון ששחרור החטופים היה כרוך קודם כל בצעדים. שואלים, למה המלחמה נמשכת כל כך הרבה זמן? קודם כל משום שעצרנו בשביל שחרור חטופים. שנית, היה ממשל שלא בדיוק אחרי סיוע ראשוני, אחר כך כבר שם הרבה לחץ נגדי וגם כפה עלינו אמברגו, כפי שאתה יודע. כן? שלישית, עסקנו גם בזירות אחרות. לא הפסקנו להילחם, אבל
12 הימים במבצע עם כלבי, קדמו להם 6 חודשים של התארגנות אינטנסיבית. ולכן מכל הסיבות האלה, זה לקח זמן עד שביצענו את כל מה שאמרנו שנבצע, והשגנו ניצחונות כבירים, גם בלבנון וגם בסוריה וגם באיראן, ניצחונות כבירים שאיש לא היה מדמיין עליהם. ועכשיו צריכים לחזור ולסיים את המלאכה. אני מחויב לסיום המלאכה, לא לעצירת המלאכה. ואני משוכנע שהדרך הטובה ביותר להשיג את כל יעדינו, לרבות שחרור כל חטופינו, החיים והחללים כאחד, זה להכריע את החמאס. הגענו לצומת הזאת. תעלה בבקשה את השקף הזה שוב, בחזרה. תעלה. אני יכול לראות את שקף המפה של עזה? אפשר לראות את זה בבקשה? כן? יפה. זה מה שנשאר. זה גם ייפול, אבל זה ייפול אחרי שזה ייפול. זה מה שנשאר. לא עשינו את זה באופן שיטתי. היינו בעזה, עברנו פה ועברנו כאן, אבל כיעד להפיל את החמאס, להפיל את המעוז האחרון שלו, להפיל את מרכז הכובד שלו, זה לא עשינו, זה אנחנו עושים עכשיו, ואני בטוח שהדבר הזה ייתן לנו גם את שחרור כל החטופים. כן. אתה לא תעצור בעסקה חלקית? אני מחויב לעסקה שתביא לעסקה, לשחרור כל 20 חטופינו, ופעולה מוחצת שלדעתי תביא את זה, זה הכרעת החמאס. ערוץ 13, יובל סגל. שלום אדוני, ערב טוב. הרמטכ"ל אמר שהמערכה לכיבוש עזה היא מלכודת מוות לחיילים ולחטופים. אתה יכול להסתכל אדוני ללוחמים בעיניים ולהגיד להם אני שולח אתכם למערכה אחראית שתשיב את החטופים, ובהמשך לכך איך אתה מסוגל אדוני לשלוח ביד אחת מאות אלפי צווי מילואים היום וביד השנייה לעשות לילות בכנסת בניסיון לרצות את השותפים החרדים שלך ולקדם חוק שיפתור את הרוב המוחלט של הציבור החרדי. טוב, השאלה שלך מוטה וגם שגויה. קודם כל, אנחנו לא אישרנו גיוס מאות אלפי חיילי מילואים. זה מסגרת חוקית, פורמלית, שמאפשרת גיוס מילואים מהראשון עד כמה שנחליט. וזה עשינו כמה פעמים במלחמה. אני אגיד לך מתי באמת אמרתי לגייס מאות אלפי חיילים. ביום הראשון של המלחמה. והיה לי ויכוח עם בכירי הצבא. אמרתי, אנחנו לא בסבב, אנחנו במלחמה. ולכן צריך לגייס את כל, כמה זה היה? 350, 400 אלף איש. שהייתה מחשבה לגייס הרבה פחות, 80 אלף, 100 אלף. אז הנה, שם היה ויכוח, אבל זה לא המצב היום. אנחנו פשוט חוזרים על אותה מסגרת רשמית שמאפשרת לנו לגייס מילואים נקודה. אנחנו עושים זאת לא במטרה להפסיק את הגיוס של החרדים, אלא להפך, להביא חוק שיביא לנו 10,000 ומעלה חרדים בחודשיים. זה החוק בשנתיים, סליחה. מי שמתנגד לזה בעצם לא רוצה שנביא גיוס חרדים. יש להם סיבות פוליטיות ואחרות, הם לא רוצים שנעשה את זה, ואני כן רוצה. והדרך לעשות זאת זה באמת עם אותו חוק שקובע יעדים מאוד ברורים, וגם סנקציות אישיות, וכולם יודעים את זה. זה חוק שלא היה כאן במדינת ישראל, והיום, אתם יודעים, אני ביקרתי גם בחטיבת החשמונאים של חרדים לוחמים, פשוט להתפעם מהרוח ומכוח הלחימה, וראיתי גם חרדים שנלחמים בעזה והרגו עשרות מחבלים, וראיתי גם 5 לוחמים חרדים שנפלו, גיבורי ישראל גם הם. ולכן יש כאן שינוי שמתהווה. מי שרוצה למנוע את החוק, רוצה למנוע את גיוס החרדים. אני רוצה לאפשר את גיוס החרדים. מה היה החלק הראשון של השאלה שלך? ברור שהחוק לוקח זמן, ואם לא היו מתערבים בו, הוא היה לוקח פחות זמן. אני נחוש להעביר אותו מהר. היה לך חלק ראשון של השאלה שלך. מה אתה אומר ואיך אתה מסתכל בעיניים, אתה יכול להגיד ללוחמי המילואים בוודאות, שמה שהרמטכ"ל מזהיר ממנו, מלכודת מוות לחיילים והחטופים, לא דבר שיתממש בקרוב. אני לא רוצה להתייחס לדברים שנאמרו בתוך הקבינט, והם לא בהכרח מדויקים מה שאתה אומר, אבל אני רוצה להגיד מה אני חושב. קודם כל, אני חושב שאם לא נפעל, החיים של החטופים בסכנה. ואני חושב שאם לא נפעל, לא נוכל לשחרר אותם. 1. 2, אני חושב שהייתה לנו הצלחה גדולה מאוד בכיבוש שטחים עירוניים נרחבים. עשינו את זה בצורה מוצלחת מאוד, וגם למדנו הרבה לקחים. ודיברנו בפירוט, ואני לא אחזור על זה, בתוך הקבינט, על הדרכים בדיוק למנוע את הדבר הזה. ואני חושב דברים מאוד מתוחכמים שהוכחו כמאוד מוצלחים. אני לא אחזור עליהם כאן. ולכן אני לא מקבל לא את ההנחה הראשונה בדבריך ולא את ההנחה השנייה.
אלמוג בוקר, חדשות 12. תודה רבה. אדוני ראש הממשלה, ברשותך שתי שאלות. במרץ 2024, לפני שנה וחצי, אמרת בסרטון ברשתות החברתיות שלך שאי אפשר להשלים את הניצחון בלי שצה"ל ייכנס לרפיח, וזאת כדי לחסל את שארית גדודי חמאס. עוד אמרת לפני שנה וחצי בראיון ל-CBS, אחרי שנתחיל פעולה ברפיח, המבצע בעזה יסתיים בתוך שבועות, אבל אי אפשר להשאיר את המעוז האחרון של חמאס בלי לטפל בו. השאלה, מה השתבש בדרך? שאלה שנייה, הממשלה מאשרת היום גיוס מילואים נרחב, כשאתה, אדוני ראש הממשלה, עושה הכל על מנת לפתור את הציבור החרדי מגיוס. הדחת את יושב ראש ועדת חוץ וביטחון יולי אדלשטיין, מקורבך, שותפך, אריה דרעי, קורא לצעירים חרדים לא להתפתות ולהתגייס גם אם מדובר בימים של מלחמה. האם נזפת בדרעי על הדברים האלו או שזה על דעתך? ומה אתה רוצה להגיד לציבור שמתגייס פעם אחר פעם, כולל אוהד שהזכרת בתחילת הדברים שלך, מה אתה אומר לו, שהוא צריך שוב לחזור כשיש אחרים שלא נושאים בנטל? זה לא הייתה השאלה, זה היה נאום תעמולה, ואני אשיב בכל זאת לטענות השגויות שטענת בהן. אל תתווכח איתי בבקשה, תן לי לסיים. ובכן, יש כאן גיוס, כן, שאלת שאלה, תמתין. עכשיו לגבי הדברים שנאמר. קודם כל אנחנו פועלים לגייס את כולם, או יותר נכון אנחנו פועלים לגייס אלפים רבים מהציבור החרדי, דבר שלא היה ב-77 שנות קיום המדינה. דבר שני, הדבר הזה לוקח זמן. דבר שלישי, היו כאלה שבפירוש עיכבו את התהליך של החקיקה, שהיה מסתיים היום אלמלא אותם עיכובים שהיו פוליטיים מיסודם. כל דרך למנוע את זה. כל דרך להאריך את הישיבות ולהאריך את הישיבות ולהאריך את הישיבות כדי שלא תהיה חקיקה. עכשיו עברנו למהלך שבו תהיה חקיקה, יהיה חוק ויהיה גיוס. לגבי השאלה שלך, לגבי השירות של האנשים, אני מאוד מעריך את השירות של האנשים. אני חושב שבלי המילואים, בלי השירות של המילואים, בלי התמיכה של המשפחות, שהראיתי דוגמה מזה כאן, לא היינו מגיעים להישגים הגדולים האלה שאנחנו הגענו להם כאן. אבל צריך להבין שאנחנו חייבים להשלים את המהלך. שאלת מה קרה אחרי כיבוש רפיח? מה שקרה אחרי כיבוש רפיח, שהשגנו ניצחונות, אמרתי אנחנו על סף ניצחון, אנחנו השגנו ניצחונות כבירים. אנחנו השגנו ניצחון כביר בלבנון. כרגע ממשלה חדשה שהתחלפה בעקבות הניצחון שלנו. פועלת לפרק את החמאס, או יותר נכון את חיזבאללה מנשקו. אף אחד לא חשב על זה כשאמרתי את זה, אבל אני חשבתי על זה. השגנו ניצחון אדיר בסוריה, כי הפעולה שלנו מוטטה את משטר אסד. והיו גם כאלה שאמרו, אתה יודע, לא צריך למהר, מה יש למהר? אמרתי למהר, להיכנס. ואחר כך השגנו ניצחון אדיר, שירשם לדורות על איראן. אז זה לא בדיוק שישבנו ולא עשינו כלום. השגנו דברים אדירים בתווך, בזמן הזה, מאז כיבוש רפיח בציר פילדלפי, שגם זה אמרו שאי אפשר להשיג, ולא נוכל לקבל שחרור חטופים, כי החמאס מתעקש וכו' וכו'. כל הדברים הללו עשינו. אבל עכשיו צריך להשלים את המהלך. נשאר קודם כל המרכיב הראשון, אולי יש כאלה ששכחו את 7 באוקטובר, באירופה וגם בארץ. אני לא שכחתי. אני לא מוכן שהרוצחים הללו, המפלצות האלה, בדיוק כפי שכתב אוהד, יישארו שם, ואנחנו נחסל אותם, בדיוק כפי שהוא ביקש ממני לעשות. הוא לא דיבר בטון שלך, הוא דיבר בקו שלי ושל רוב אזרחי ישראל. ואם אתה שואל אותם, אתם מוכנים שהחמאס יישאר שם? שהוא יוכל להתחמש מחדש? שהוא יוכל להתארגן מחדש? שהוא יהיה מעבר לגדר? שהוא יוכל לפלוש עוד פעם לניר עוז ולקיבוצים? ולסדרות? ולאופקים? ודאי שלא. הם לא מוכנים וגם אני לא מוכן, ולכן אנחנו נשלים את המלאכה בעזרת השם במהרה. אדוני ראש הממשלה, לא ענית על דרעי, אם אתה מגנה את הדברים שלו. אני לא שמעתי את זה, אבל הוא אמר לי, הוא הכחיש את הדברים, אינני יודע. בוודאי אני לא ראיתי את זה, ואמרו לי שהוא לא אמר את זה גם. אבל דבר אחד אני יכול להגיד, אני כמובן, אבל אני לא תומך בדברים האלה, רק שהדברים האלה כנראה לא נאמרו. סולימן, כאן 11. תודה רבה אדוני ראש הממשלה. הזכרת את הרמטכ"ל אייל זמיר, כשמינית אותו אמרת את הזמיר הגיע, הוא היה המזכיר הצבאי שלך, לאחרונה יש חילוקי דעות ביניכם, האם אתה יכול להגיד שאתה מגבה אותו באופן מלא לקראת הפעולה בעיר עזה? ושאלה שנייה, אם זה נכון שהנחית את צה"ל לתמרן רק
מעל הקרקע ולא מתחת לקרקע בעיר עזה, בגלל החשש לפגיעה בחיי חטופים. תודה. אני לא מתכוון להיכנס לטקטיקות שדובר בהן, אני חושב שזה טעות וזה נותן לחמאס אינפורמציה שהוא לא צריך לקבל. אנחנו נפתיע אותו בכל מיני דרכים. אין לי ספק שאנחנו נכריע אותו, כי הראינו את היכולת המופלאה הזאת, וצה"ל הראה את היכולת המופלאה הזאת. אבל את ההחלטות הבסיסיות קיבלנו בדרג המדיני וקיבלתי אני. ואני רוצה להגיד לך, יש לי כבוד גדול מאוד, ואני לא אומר את זה פשוט בכלילות, יש לי כבוד גדול מאוד לצה"ל, למפקדיו, לחיילים שלנו, גם בסדיר, גם במילואים, הם חוללו נפלאות. אבל את ההחלטות, כפי שאמרתי, קיבלתי, ולעיתים קיבלתי בניגוד לבחירי צה"ל וגם לבחירי מערכת הביטחון. הזכרתי אחד מהם, גיוס המילואים. גיוס המילואים שאמרתי לגייס מיד את כולם ביום הראשון של המלחמה, בניגוד לדעה אחרת. כי קיבלתי גם החלטה לא לפתוח שתי חזיתות, הם רצו לתקוף בלבנון, ואמרתי לא, אנחנו מתמקדים בדרום, אנחנו נעלה לצפון בהזדמנות הנכונה כשהיא תיווצר והיא נוצרה. אמרתי להיכנס לרפיח ולפילדלפיה, היו דעות אחרות, אמרו לא, ארצות הברית לא מאשרת, לא לעשות את זה. וצריך בלאו הכי לסיים את המלחמה ולהגיע להסכם. לא עשיתי את זה. באתי להפעיל את מבצע הביפרים, והיו כאלה שאמרו שמוכרחים להגיד לאמריקנים מה שהיה מייתר את המבצע. באתי לעשות אותו הדבר עם חיסון נסראללה, ונאמר לי אותו הדבר. צריך להגיד לאמריקנים, ואמרתי לא יהיה. באתי לפעול בסוריה במהירות, וגם אז אמרו אין מה למהר, אין מה לפעול מהר. ואחרי שתפסנו את שטח החיץ בחרמון ואת שיא החרמון, אמרתי, אנחנו חייבים להתערב כדי להציל את אחינו הדרוזים, והיו שאמרו, לא צריך, אנחנו נשאב לבוץ הסורי, או השד יודע איך קוראים לזה, תמיד זה להישאב לבוץ. כשאתה בא להכריע, אתה נשאב לבוץ, תמיד אומרים לנו את זה. ואני חשבתי שמוכרחים לעצור את טבח הדרוזים. והחשוב מכל, גם במבצע עם כלבי, שבו צה"ל תפקד בצורה יוצאת מן הכלל, ונתתי לו את כל השבחים, היו אלה שאמרו שאי אפשר לפעול בלי אור ירוק מהאמריקנים. ואמרתי את זה כשהיה גם הנשיא ביידן, ואמרתי את זה גם שבא ידיד אדיר כמו הנשיא טראמפ. אמרתי, אור ירוק לו. אני אפעל בכל דרך להשיג את תמיכת ידידינו, ואולי אפילו את השתתפותם. אבל זה לא תלוי באור ירוק. זה תלוי בנו כי זה הקיום שלנו. ואני חייב להגיד לך, אני חושב שההחלטה הזאת הייתה נכונה, כפי שאני אסיר תודה ומלא הערכה לידידנו הגדול, הנשיא ביידן, כן? סליחה? כן, הנשיא טראמפ במקרה זה, זה נכון. יש הבדל מסוים. ואני חייב להגיד שהוא פעל בצורה נפלאה, ואני ממשיך לקיים איתו קשר הדוק, כולל בזמן הקרוב ביותר. רק לא ענית לי לגבי הרמטכ"ל, אדוני ראש הממשלה, אם אתה מגבה אותו וסומך עליו, אייל זמיר. לא, אני קודם כל אומר, התשובה היא, אני מגבה אותו לבצע את הפעולות שעליהן החליט הקבינט. ואני רוצה להבהיר את זה. מי שקובע את המהלכים הגדולים, זה הקבינט. אני לא קובע איפה תלך פלוגה זו, ואיפה תלך בדיוק חטיבה זו, או אפילו אוגדה זו. אני קובע את המשימה, ואז אני נותן את כל הגיבוי לצבא לעשות את זה, ואני מצפה ממנו לעשות את זה, וזה הדרך הנכונה בדמוקרטיה. זה נאמר 1000 פעמים, אני אגיד את זה פעם נוספת. כן? אנחנו מדינה עם צבא, ולא צבא עם מדינה. עמיחי שטיין. אדוני ראש הממשלה, תודה. שאלה ראשונה, האם זה הגיוני לבקש מהרמטכ"ל להוביל לוחמים לשדה קרב כשהוא חושב שהמבצע הוא טעות? והשאלה השנייה, אני מבקש עליה תשובה בכן ולא. האם תלך לעסקה חלקית באמצע כיבוש רצועת עזה, עסקה חלקית שתכלול נסיגה מלאה ממה שעשינו עד עכשיו? כאמור, אשמח תשובה כן ולא, האם תלך לעסקה חלקית בסיטואציה כזאת? אני חושב שעניתי לך על זה, אנחנו הולכים לעסקה, לא לעסקה, לשחרור כולל של כל ה-20, במטרה להכריע את החמאס, ולדעתי זה הדרך היחידה האמיתית לעשות את זה. דיברנו על עסקה חלקית, חיכינו לעסקה חלקית, כל הזמן הוליכו אותנו שולל, טפטפו פה וטפטפו שם, והיו משאירים בידיהם הרבה חטופים, ובכלל לא ברור שהיינו רואים אותם. אני רוצה לראות את כולם, ואני מאמין שההכרעה זה הדרך לעשות את זה. לגבי תפקיד של... אנחנו רוצים לשחרר את כל החטופים, דרך אגב, אני אומר, כולם, החיים והחללים. ושחררנו לא מעט. עכשיו אנחנו הולכים להשמיד את החמאס. אנחנו לא עוצרים, אנחנו מתקדמים. אנחנו לא מפסיקים את המלחמה
כפי שאני שומע אנשים אומרים לנו, זהו, צריך להיכנע, לסיים את המלחמה. מה זה יהיה? זה אומר שאת ישראל יוכלו להכריע. לא צריך מטוסי F-35, לא צריך טילים, לא צריך כלום. פשוט צריך לחטוף אזרחים, אם זה ביו"ש או באירופה או בכל מקום. תחטוף כמה, ישראל תכריע אותם. מה זה? אני לא מוכן לקבל את זה. אנחנו הולכים עד הסוף להכרעה, זה מה שיציל גם את החטופים. לגבי שאלה שנייה ששאלת, שאלה ששאלת, שהיא מאוד מטרידה אותי, משום שאני לא יכול לקבל את ההנחה שבתוכה. מפקד בצבא הוא אדם מוערך, כן? הייתי בתפקיד פיקודי, אוקיי? בסרט מטכ"ל. כשקיבלתי הנחיה וחשבתי שהיא בעייתית, העליתי את ההסתייגויות שלי או את השאלות שלי בפני המפקדים שלי, אבל הם הכריעו. ומה שהם הכריעו, אני ביצעתי. אותו הדבר מתרחש היום, ברוך השם עברנו הרבה דברים מאז, כן? אבל היום אני אני מעודד בתוך הקבינט, ויעידו על זה כולם, כל מי שהייתי בקבינטים לאורך השנים, אני מעודד את הצבא ואת העומדים בראשו ואת כל זרועות הביטחון, תגידו את אשר על דעתכם. אני רוצה לשמוע. והרבה פעמים אני משתכנע, לפעמים אני לא משתכנע. ובסוף אני קובע, ואני מביא את זה כמובן להחלטת הקבינט בהתאם לצורך. מה שאנחנו קובעים זה מה שמבוצע. זו ההחלטה, ככה עובדת דמוקרטיה. שחר גליק, גלי צה"ל. אדוני, שתי שאלות ברשותך. קודם כל, הדיון הציבורי נוגע בדיוק למה שדיברת עליו קודם, לחשש שאנחנו הולכים לעשות חצי דרך, שהתכנון הוא לעצור אחרי תחילת המהלך במחיר של חיי לוחמים. אתם שיווקתם את זה וגם אמרת עכשיו כתוכנית לכיבוש כל ה-25% שנשארו לחמאס, אבל ההחלטה שקיבלתם בקבינט בפועל נוגעת רק לעיר עזה עצמה, וגם שם זו החלטה על קיטור ולא החלטה על כיבוש. אז למה ההחלטה בעצם לא שלמה? ושאלה נוספת, לפני 3 חודשים ישבנו כאן מולך, הסברת לנו על תוכנית העיר ההומניטרית, שזו התוכנית. יש איזושהי תחושה שכל פעם אתם מציגים רעיון שהוא הרעיון שיביא את הניצחון, ואחרי חודש זונחים אותו. למה ישראל לא פועלת כבר בתוכנית העיר ההומניטרית או תוכנית האלופים? טוב, תוכנית האלופים, כפי שאני זוכר אותה, הייתה להרעיב את עזה. זו לא הייתה הכוונה שלנו, וזה גם לא הייתה הפעולה שלנו, אבל הפעולה של החמאס הביאה הלכה למעשה את התוצאה הזאת, הביזה שלהם והשוד שלהם, את המסעיות וכו'. הדבר הזה הביא בעצם לעצירת הסיוע, ניסיון שלנו כמובן להדביק את זה באמצעים אחרים, היום אנחנו מדביקים את זה, אבל התוצאה הייתה לא טובה למדינת ישראל, אני מקווה שאתה מסכים. זה לגבי תוכנית האלופים. לגבי העיר ההומניטרית, אנחנו התכוונו למרחבים שבהם ירוכז הציבור העזתי, האזרחים, ואנחנו לא צריך לקרוא לזה בשם כזה או אחר, אנחנו מדברים בדיוק על זה, שיהיו מרחבים הומניטריים, תיארתי את זה עכשיו, שבהם אנחנו נאפשר לאוכלוסייה לצאת משטחי לוחמה, ולקבל את הסיוע ההומניטרי, זה לגבי זה, לגבי השאלה ששאלת, ולגבי הנחישות שלנו להמשיך עד הסוף, אתה יודע, אני הקראתי לך את כל הדברים שעשינו עד עכשיו, שחלק לא קטן בזה היה בוויכוח, ועם אותם התקפות, אגב, לא תמיד התקפות משמאל, היו גם התקפות מימין. היו גם מימין מי שהתנגד לחיסול נסראללה. כן? אז אני שומע ביקורת מכל הצדדים, האנשים שביקרו אותי מהצד הזה וביקרו מהצד הזה, אבל זה לא הרשים אותי. שחשבתי, אחרי ששמעתי את הדברים, שחשבתי שזה הדבר הנכון לעשות, אז ביצענו אותו, וביצענו דברים שאף אחד לא האמין. לפני 20 חודש שנוכל לבצע. אף אחד לא האמין. אבל היום רואים שהדרך שבה הובלתי, וחבריי לקבינט אישרו אותי, וצה"ל ביצע. השיגו באמת הישגים היסטוריים למדינת ישראל. אני לא מתכוון לעצור כאן, אני לא מתכוון להשאיר את המפלצות הללו במקומם. ההחלטה שקיבלנו הייתה הצעד החשוב ביותר. דיברנו על הכרעה, דיברנו על הצעדים הקונקרטיים. הצעד הראשון הוא לגבי עזה. אני לא הולך לפרט את כל שאר הצעדים, גם הם יובאו לקבינט. אגב, דיברנו עליהם כרגע, כיוון שדברים זולגים החוצה, כפי שאני רואה. לפעמים נכון, לפעמים בעיוותים, אבל אני לא מעוניין לתת לחמאס אינפורמציה. לכן החלטנו על הצעד הראשון. ואני חושב שברגע שאתה ממוטט את מרכז הכובד, את המבצר האמיתי האחרון שנותר לחמאס בעזה, החמאס מתמוטט. ואתה יודע,
אתה יודע מי עוד חושב ככה לדעתי? תרשה לי להעריך. אני חושב שהחמאס חושב גם כך. אתה יודע למה? כי זה נכון. שרית ישראל היום. אדוני ראש הממשלה, איך זה יכול להיות שבסופו של דבר, מכל הדעות שהושמעו בישיבת הקבינט, אימצת דווקא את העמדה של אריה דרעי, אדם שאינו שר, לא חבר בקואליציה כרגע, וקרא, כמו שאמרנו, לפני מספר ימים לציבור החרדי לא להתגייס לצה"ל. בפועל אתה מדבר על סיום המלחמה בתנאי קניית חמאס, אבל מעריך אותה כשאתה מאכיל את חמאס ופועל בשיטת הפשיטות הממוקדות, הפעם על עזה. למה שהפעם התוצאה תהיה שונה ותוביל להחזרת החטופים ולקניית חמאס? מבלבלת לחלוטין את העובדות. לא קיבלתי את ההצעה של אריה דרעי, לא הבנתי, לא הייתה הצעה כזאת. אנחנו כן קיבלנו החלטה, יחד עם ידידינו האמריקנים, להפריד בין הפעולה הצבאית שאנחנו מחליטים עליה, לבין העברת סיוע הומניטרי. אני אמרתי במהלך כל שלבי הלחימה, ואגב, אני חושב שזה הוכח נכון, שאם אנחנו נעצור את הסיוע ההומניטרי, לא נוכל להמשיך בלחימה, יהיה לנו לחץ בינלאומי עצום, לא רק מיריבינו, אלא גם מידידינו, וזה נכון. ציבור לא יכול לקלוט מצב של ילדים רעבים, אף על פי שיש פה שקר ענק, שהראיתי עכשיו לתקשורת הזרה, מביאים תמונה של 3 ילדים, שאף אחד מהם לא ברעב, ולכל אחד יש איזו מחלה גנטית אחרת, ומאשימים את ישראל. זה בעיה אחת, לנפץ את השקרים. אבל דבר אחד לא אמרנו, אנחנו לא רוצים להשתמש ברעב כמכשיר מלחמה, ולכן לא הייתה הצעה כזאת, אף פעם, ואני אף פעם לא קיבלתי אותה. ובאשר וזה לא רעיון של אריה דרעי, זה רעיון שהייתה עליו, אגב, הסכמה רחבה מאוד, אני חייב להגיד, נדמה לי אפילו מקיר לקיר בקבינט, שאסור אסור להישאר במלכודת הזאת, במידה רבה, מלכודת שהחמאס שמח שנשאר בה, אנחנו לא נשאר בה. לכן זו לא הייתה הצעה כזאת, ואני חייב להגיד כמעט פה אחד הקבינט תמך בעמדה שלי שצריך להיכנס ובעצם לחסל את מעוז החמאס בעזה, זה יביא גם את התמוטטות החמאס במעוז השני שלו. שקד, גרעין כלכלי. אדוני ראש הממשלה, בכל זאת, החלטת בתחילת מרץ על הפסקת הכנסת הסיוע ההומניטרי לרצועה, כדי ללחוץ על חמאס. בחלוף כמעט חצי שנה, זה פגע בתמיכה הבינלאומית, זה חושף אותך ואת השרים לצווי מעצר, במדינות שחברות באמנת ז'נבה על הרעבת אוכלוסייה אזרחית או מניעת סיוע הומניטרי חיוני. ובעיקר זה לא הביא להחזרת החטופים. ציינת עכשיו הרבה הצלחות אסטרטגיות, האם אתה מסכים שזו הייתה טעות אסטרטגית? קודם כל צריך להבין מה היה שם. אנחנו לא אמרנו אנחנו עוצרים את כל הכניסה של הסיוע ההומניטרי. אמרנו אנחנו בד בבד בעצירת המסעיות שהחמאס משתלט עליהן, ובעצם לוקח את החלק הארי אליו, כן? לוקח לעצמו. ואחר כך את השאריות, ה-leftovers, הוא מוכר במחירים מופקעים לאוכלוסייה הפלסטינית, ועל ידי כך הוא מגייס בעצם טרוריסטים, מחבלים חדשים, הוא אומר לאישה הפלסטינית, אתה רוצה את הקמח הזה? תני לי את הבן שלך בן 15, וככה הם מקיימים את מכונת המלחמה שלהם, ולכן רצינו למנוע את זה, ואמרנו אנחנו נמנע את זה, ובמקביל נבנה את נקודות החלוקה, באמצעות ה-GHF, הגאזה Humanitarian Fund, של האמריקנים, שיחלקו את המזון. אז לא רצינו לעשות כאן ערבה, רצינו להפך, לעקוף את הביזה והשוד של החמאס. רק שזה לא עבד כפי שרצינו, זה לא הצליח, כי לא היו מספיק נקודות וכו'. ולכן למדנו את הלקח, עצרנו את זה, ועכשיו אנחנו פועלים בדרך אחרת. נכנס סיוע, אנחנו עושים כמיטב יכולתנו שרובו לא יגיע דרך לידי החמאס, ובמקביל אנחנו באמת מעצימים את מספר נקודות החלוקה, את הצירים המובטחים, וגם הצנחות שבדרך כלל לא מגיעות לחמאס. כן. אין ערבה, לא הייתה ערבה, ולא היה מחסור, ובוודאי שלא הייתה מדיניות של ערבה. אני אמרתי עכשיו במסיבת העיתונאים, אם היינו רוצים ערבה, אם זו הייתה המדיניות שלנו, 2 מיליון עזתים לא היו בחיים היום אחרי 20 חודש. אותו הדבר כמו ג'נוסייד, אם רצינו לעשות ג'נוסייד, זה היה לוקח בדיוק אחר הצהריים אחד. אין ערבה, אין מדיניות של ערבה, היה מחסור, וצריך היה להפסיק את זה, ועושים את זה. זה בדיוק מה שאנחנו עושים כאן. אפשר להתווכח אם זה מאוחר מדי, אני בטח חושב שלא היינו צריכים להיקלע למצב הזה, אבל אתה יודע שאתה נקלע לאיזשהו מקום, וזה עוד מבחן של הנהגה, של מנהיגות. נכנסת למקום, אמרת משהו, צוטטת משהו, שנה את זה, כן? שנה את זה.
שאני אצא החוצה, במיוחד שאנחנו עומדים בפני קמפיין של ערבה. לאו דווקא, מחזור כן, ערבה לא הייתה, אבל קמפיין יש על ערבה. אז אל תיתן לקמפיין הזה לנצח אותך, וזה ייקח זמן עד שנצא מזה. אני מכיר גם את הבעיות הבינלאומיות. אמרתי גם לידידים באירופה, מדברים איתי, ראשי מדינה, מנהיגים. הם אומרים לי, תשמע, אנחנו יודעים, אומרים לי, ביבי, כן? יש בינינו יחסי קרבה. אומרים לי, ביבי, אנחנו יודעים את העובדות, אנחנו יודעים את האמת, אבל אנחנו לא יכולים לעמוד מול דעת הקהל שלנו והתקשורת שלנו. אמרתי, אז אל תהיו מנהיגים. אל תהיו מנהיגים. אנחנו לא נתאבד בגלל בעיות שלכם לעמוד מול תקשורת עוינת, ומול מיעוטים רדיקליים שלוחצים עליכם, באסלאמיסטים שלוחצים עליכם במדינות שלכם. אנחנו ננצח את המלחמה, נחסל את החמאס, והדברים האלה כבר יסתדרו ביניהם. אבל דבר אחד לא נעשה, לא ניכנע. ואני לא אכנע לתעמולה עוינת ולדברים שיסכנו את ביטחוננו, לא על ידי לחצים מן החוץ ולא על ידי לחצים מבפנים. שאלה אחרונה, איתמר אייכנר. תודה רבה. אדוני ראש הממשלה, אתה דיברת על התעמולה הכוזבת של החמאס, אבל אתה לא שואל את עצמך איך אחרי 20 חודש נפלנו בפח של החמאס? איפה ההסברה שלנו? אין עלו ראש מערך הסברה כבר יותר משנה, שנה ו3 חודשים. אנחנו לא מופיעים באולפנים, הפקרנו את הזירה. אז אני רוצה לדעת איך אתם מתכוונים לתקן. ושאלה בנושא איראן, האם מלחמת 12 הימים, האם אתה יכול להגיד כמה שנים החזרנו אחורה את תוכנית הגרעין של איראן, והאם אנחנו נערכים לתרחיש של מתקפת פתע איראנית לנקום בישראל? יש מערך הסברה, הוא פשוט לא עובד לפי התכתיבים הפקידותיים, האבסורדים, שהמערכת שלנו, שהיא נשארת בשנות ה-80, היא פשוט בשנות ה-80, זה פשוט מגוחך, כל הדיבורים האלה. יש לנו אתגרי הסברה קשים מאוד, והקשים ביותר בהם, זה קודם כל התמשכות המלחמה. המלחמה הזאת התמשכה, אבל היא השיגה באמת הישגים שמשנים, כמו שאמרתי ביום השני של המלחמה, את פני המזרח התיכון. אז אתה משלם מחיר. הדרך הטובה ביותר לא לשלם מחיר, זה לקצר את המלחמה, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות עכשיו, על ידי חיסול מעוזי החמאס האחרונים שנשארו שם. דבר שני, מי שמתפקד כבר, זה אתה אולי לא שמת לב, זה עבד כמובן במלחמת 12 הימים, כי הייתה קצרה. מי שטיפל בזה זה קודם כל מנכ"ל משרד החוץ, הקמנו צוות הרבה יותר הגיוני, הרבה יותר מסודר. למשרד החוץ יש תקציב ענק של מאות מיליוני שקלים לאמצעי תעמולה, שאני לא אפרט אותם כאן, והם חשובים בעידן הדיגיטלי. הוא עובד, עדן ברטל, הוא עובד יחד עם הנציגים, כל הדוברים שלנו, יחד עם דובר צה"ל, והם עושים, יש שם צוות שלם שעובד כל הזמן. אתה ראית את זה למשל בעניין איך אומרים, המרמרות, כן? שטיפלו בזה יפה מאוד, ראית את זה בזמן המלחמה, ועכשיו אנחנו נדרשים, ראית, אנחנו פועלים גם להזים את השקרים נגד קמפיין הערבה, ייתכן מאוד שאנחנו נתבע גם את הניו יורק טיימס במסגרת הקמפיין הזה, יש צוות, הוא עובד, אבל הבעיה שלנו כרגע, זה לא רק הימשכות המלחמה, אלא גם העידן הדיגיטלי, שבו מתגייסים באלגוריתמים שונים, המון בוטים, בהיקפים שאי אפשר לתאר אותם בכלל, עם כסף גדול של גורמים עוינים. ואת זה צריך לטפל בזה, אני לא ממעיט בזה, זה אין דבר שיותר, זה יותר משפיע מהתקשורת, זה משפיע על התקשורת ועל המנהיגים. ולכן אנחנו צריכים להזים את השקרים, להמשיך לעבוד, זה מה שעשיתי היום, אבל יש עוד עבודה גדולה לפנינו, אנחנו בעידן אחר. בעידן אחר, שהרשויות שלנו, זה קצת מזכיר לי, אתם יודעים, אתם זוכרים את הדוח על מערך הכבאות, כן? אחרי אסון הכרמל, דוח של מבקר המדינה, אני לא זוכר, 160 עמוד, לא זוכר את המספר המדויק, כן? הכל היה בו, כן? רק ששום דבר אמיתי לא היה בו. הוא לא הבין שהדבר החשוב ביותר, זה שתי המילים שהיו חסרות בו, מטוסי כיבוי, כי בלי זה המדינה נשרפת. אבל זה מה שעשינו. אותו הדבר פה, מדברים על הסברה במונחים, באמת מונחים ארכאיים שכבר לא תופסים. אנחנו עובדים בכלל בכיוונים אחרים, ויש לנו עוד מה לעשות, אבל זה ברור לגמרי שנצטרך להיכנס לעידן הדיגיטלי, לעניין האלגוריתמים, הבוטים, באמצעים אחרים. זה בכלל לא מוזכר בדוחות האלה. אולי נתתי להם, הם כותבים עכשיו דוח, אולי שיכניסו כמה מילים על זה. אני אשמח מאוד, כי זה מה שצריך לעשות. ובזה אנחנו ממוקדים. מילה אחרונה על איראן.
מה השעה עכשיו? 9. תודה רבה. על איראן, אנחנו הסבנו נזק גדול מאוד של שנים, אפשר להתווכח כמה, אבל זה שנים, בעוד שהם היו במרחק של חודשים מנשק גרעיני, ממתקן גרעיני או מפצצות גרעין. וזה הורחק, הם ינסו את השיקום, אמרתי, זה משול לאדם שעוקר סרטן מגופו, אבל כשאתה עוקר סרטן מגופך, יכול להיות גורות, זה יכול לחזור. רק שאנחנו ידענו שאם לא נעקור את הסרטן הזה, אנחנו נמות, ולכן עקרנו אותו. הדבר הזה מחייב אותנו ערנות מלאה, אנחנו ערוכים לקראת כל תרחיש, האיראנים גם